בשנה הטבה אנחנו פותחים חומש חדש. הרמב"ן קורא לחומש הזה ספר הגלות והגאולה, כיוון שבספר הזה יש את הגאולה, לא רק גאולת מצרים, גם הגאולה העתידית שאנחנו נצא מהגלות החל הזה, גם כן רמוזה בתוך הספר הזה. אז ישיר משה כתיב, ולא כתיב אז שער, אלא ישיר שלעתיד לבוא, עתידים ישראל לשיר את השירה הזאת, כמו שכותב הזוהר, שאין לך דבר יותר נשגב מאשר שירת הים. מרן החידה בציפורן שמיר בסימן כ"ד כותב, יגידו אותם בשמחה, והוא הדין גם כל הספר הזה, שמות ויראה, בוא בשלח, יתרום משפטים, תרומה תצווה, אני יודע מה, כי תישא ויקל פיקודי, כל הספר הזה רומז על ענייני הגלות וענייני הגאולה, וכך קורא לזה מרן, הרמב"ן קורא לזה ספר הגלות והגאולה. האלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, אבל הם כבר היו, מספר מה שאירה איתם. היה צריך לומר, ואלה בני ישראל שבאו מצרימה. מה זה הבאים? למה באים בלשון הווה? הרי מספר מה היה איתם, ואנחנו כבר למדנו, ויאכלו ויפרו ויעצמו במאוד מאוד, ראינו על יוסף, עלה וקבור את אביך, היה שמה, ראינו בכל מה שהיה בסוף פרשת ויגש, וגם כל פרשת ויחי, הם כבר היו במצרים. יוסף היה המלך היחיד בהיסטוריה שהיה על כס המלוכה כל כך הרבה זמן. 80 שנה היה על כס המלוכה. מגיל 30, שלקח את הבת של דינה, אסנת בת פוטיפרה, כהן און לאישה, עד גיל 110, היה צריך לחיות עד 120, כיוון שכתוב שמה, עבדך אבינו, עבדך אבינו, 5 פעמים שמע את התרגום, 5 פעמים שמע את זה מהמנשה המתרגם, ו5 פעמים מהאחים שלו. אם זה ככה, על 10 שנים זה שלא מיכה, מה פתאום אתם קוראים לאבא שלי, העבד שלי? אבא שלי הוא לא העבד שלי. אל תגידו עבדך אבינו. והוא, כדי להמשוך את המשחק הזה, שתק, על זה שהוא שתק ולא מיכה, דקדקו איתו בשמיים. קכ"א, מסכת יבמות, סביביו נסערה מאוד, מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה, כל שכן יוסף הצדיק שהיה מדקדק איתו על קדוש ברוך הוא, שהיה אחוז במידת היסוד העליונה דזה. אז זה המעלה שלו, 10 שנים הורידו לו. כמה נשאר? 110, עד שהגיע על הפסוק, וישם אותו בארון במצרים. שמו אותו שם בארון. חנתו אותו. זה פלא עצום, פלא עצום, מה שחנתו את יעקב אבינו וחנתו את יוסף הצדיק. המצרים הקדמונים, היום אנחנו לא יודעים איך עושים את זה בכלל. שתבינו, היום אין לנו אפילו מושג איך עושים את זה. המצרים הקדמונים, היה להם אמונה תפלה, סופרסטישן, הם האמינו שכל זמן שהגוף קיים, הנשמה גם קיימת. ברגע שהגוף נרכב, הנשמה מתעדה. לאן? לקוסמוס, לאוויר, לחלל, לקוליסאום, אני יודע איפה הולכים, לגיהנם, מתעדים. ככה הם האמינו. ולכן היה להם עניין לחנות את הגדולים שלהם, של אותה אומה, היו מוצאים את האיברים הפנימיים, ריאה, לב, כבד, מוח, הופכים את כל הגוף להיות חלול מבפנים, פותחים אותו בכל מיני מקומות מסוימים, עם כל מיני שמנים וחומרים, היו מכניסים בתוך הגוף ומייבשים את הגופה, עד שהגופה לא הייתה מרכיבה בכלל. לא הייתה מרכיבה. עד היום מי שנוסע למוזיאון בקהיר, באלכסנדריה, אני יודע לאן נוסע, יש שם מומיות. יש שם מומיה שהכניסו אותה לתוך, אני יודע, מכונה כזאת, עגולה, שמכניסים בר מינן, שעושים CT. הכניסו את המומיה לבפנים, ובדקו, MRI, ובדקו את את הגיל של המומיה, ומתברר שהיא מלפני 3,300 שנה, יש אומרים זה היה פרעה מלך מצרים. עכשיו, לפי הגודל שלו, זה גם נראה ככה. כי חז"ל אומרים לנו ביותחת מועד קטן, שפרעה אמה, וזקנו אמה, אמה. ועיוורו עמה וזרת. אז שם לא נקרא עיוורו עמה וזרת, אבל זה כנראה רמז שהוא היה כל כך תאוותן ואוהב את האהבה. מה זה עמה? מפה עד פה. אני תמיד אומר זה כמו בקבוק קוקה קולה, ואם יש לו פקק זה עם הכיפה של פרעה. אז זה הגודל של פרעה. הראו מומיה, ומישהו הראה לי את זה, שהוא היה שם. הוא לקח סרטון ונכנס לתוך, שמו אותו בתוך זכוכית כזאת. מה אני אגיד לכם, גודל כמו להבדיל אלף עבדי הבדלות, הקדושה והטומאה, כמו התיבה הזאת. כזה גודל, מומיה עם הפרצוף שלו, ויש אומרים, זה הפרעה שראה אותו משה רבנו. וזה מרגש לראות את זה. אז נכון שסוף סוף או שכן או שלא.
וגם, לא, הוציאו לו את התחבושות, מה חשבת? שמו רק את הפרצוף שלו, חיסו אותו שלא יתקרר, אבל שמו לו רק את הפרצוף שלו, ואתה רואה את הפרצוף של המומיה הזאת. לא כל כך בטוח שכדאי לחזר ולהסתכל על זה, כי סוף סוף פרצוף רשע אסור להסתכל ברשע, ולא היה רשע כמוהו שנוקד בבוקר ובארץ ורחץ בדמה. אז זה אסור לראות אותך, זה כמו לראות את אלוקים, ובדיוק הפוך התכוון יעקב. כמו אלוקים אסור להסתכל עליו, ויחזו את האלוקים ויוכלו וישתו, התחייבו מיתה, אז גם עליך, על פרצוף רשע, גם אסור להסתכל, כמו שאומרת הגמרא במסכת מגילה. אז גם כאן, אולי לא כדאי להסתכל עליו, אבל תבינו שאותו פרעו, הם הבינו הפרעונים, שאם חונטים את הגופה ומשמרים אותה, גם הנשמה נשמרת לנצח. הפך היהדות, כן? כי ביהדות להפך, בזוהר מובא בעשרות מקומות, וכתבתי על זה בתשובות שלי מרכבות ארגמן, הרבה מקומות שכל זמן שהגוף שלם, הדין בגיהנם לא פסק מעל המת. זאת אומרת, עד רבה, אצלנו מעודדים את הריקבון. לא, יש שאלות ותשובות הרדבז שהוא נשאל אם מותר לשפוך סיד על הגוף כדי שיתרכב מהר. והרדבז כותב ודאי שלא. ולמה? כי הוא אומר שאם אתה תשפוך סיד ותרכב מהר, זה כאילו אתה בא חשבון עם קודשא בריחו. תן לו לעשות מה שהוא רוצה. אז תן לו לעשות מה שהוא רוצה, ואתה רואה מכאן שהיו נוהגים ככה, היו נוהגים לקבור אותו. עכשיו מי שמת בחורף קצת יותר, זה בעייתי לכאורה, כי האדמה לא מרכיבה מהר. היום הייתי על הר הזיתים, בקבר של הרשש, וראיתי שם באזור, שם לא בקבר של הרשש, בהקדמה של הבית קברות, ראיתי תולעים כאלה גודל, כולם מתים. מהקור, הם כולם מתים. אז עכשיו אין כל כך התלעה. אז לכאורה זה לא טוב לגופה, כי אצלנו ביהדות אנחנו רוצים שהגופה תרכיב מהר, כדי שכל זמן שהגוף קיים, הדין לא נפסק בגיהנם. אבל ברגע שהגוף יתרכב ורכב לגמרי, זה טוב. על זה אומר רבי לוי טס במסכת אבות, מאוד מאוד הווה שפל רוח שתקוות אנוש, וכי אדם מקיימה, מי רוצה להיות רימה? אלא אל פי ההקדמה שהסברתי לכם, הדין בגיהנם. אז אני לא מסכים ששופכים סיד על גוף, זה גם כן נשמע לי התחכמויות על קודשא בריחו ועל הדין שלו, אבל כן אני מסכים שבמקום שיקברו את הגופה באנטרקטיקה או אני יודע מה, אירופה הצפונית הקפואה, יקברו אותם בדרום העולם, ששם האדמה יותר, או אפילו פה בארץ ישראל, שהאדמה של ארץ ישראל אוכלת את יושביה יותר מהר. ארץ אוכלת יושביה. על מה זה נאמר? על ריקבון של האדמה, שמרכיבה ארץ אוכלת יושביה, אוכלת את הגוף יותר מהר במקומות אחרים. ובפרט אם האדמה היא אדמת גיר, אדמה מלאכה, שהיא אדמה יותר טובה, הרב סלמן מוצפי היה אומר שלא רוצה להיקבר בהר הזיתים, כי בהר המנוחות האדמה שם מרכיבה את הגוף יותר מהר. אז הקרקע מרכיב יותר. היום זה הפטירה שלו, כמדומני, לא? הרב סלמן? אז הנה, אמרנו דבר בשמו. אבל אתה רואה מכאן שיש עניין, לפי היהדות, לגרום לגופה להתרכב כמה שיותר מהר, לפחות לשים את זה באדמה חמה, או באדמה שיש שם כדי שהגוף יתרכב. הפך הפרעונים! שאומרים שכל זמן שהגוף קיים, הנשמה קיימת. ולפי זה אני תמיד הייתי בתימה עצומה, מה פתאום יעקב חנת, יוסף חנת את יעקב. חנת אותו, לא? מה כתוב שם? אין לי פה חומש בראשית. מה כתוב שם? גם את יוסף חנתו, אבל והכנתו הרופאים את יעקב. זה אולי הטעם האמיתי. אם היה לא חונת אותו, היה לוקח אותו כמו שהוא עד לארץ ישראל, הוא משביע אותו, ואתה שים נעדך תחת יריחים והשביעך, אל נא תקברני במצרים, אל תעשה לי כמו שעשיתי לאמא שלך. אמא שלך קברתי אותה עלי מדרך, אל תגיד ריבון אלמה, אמא שלי, כמה זה מבית לחם עד קריית ארבע? כמה זה? היית שם אותה על העגלה ודיו, והייתם מגיעים עד לבית לחם, מעלה חצי יום, היית לוקח. אתה ממצרים צריך לעלות אותך עד לשמה, זה כמה ימים, מי יודע אם כמה שבועות, זה הכל על גמלים, על כסתורים. איך נעלה אותך? על פי הדיבור כברתי השם. לרחל היה גזירת הכתוב. אני אומר יעקב, אין גזירת הכתוב. תעלה אותי לארץ כנען, שים לידך תחת יריחי, תחזיק בברית מילה שלי.
מלא אברהם אומר לאליעזר, סימנה ידך תחת יריחי והשביעך בהשם אלוהי השמיים, אל תיקח לי לבני אישה מבנאות הכנעני אשר אני יושב בתורו. אז רש"י כותב, זה המצווה הראשונה שבאה לו בעמל, בתורך, הוא היה זקן, למעלה מגיל 90, עשה ברית מילה, אז לכן הוא השביע אותו בזה, כשם שאנחנו עומדים על שבועה בין כיתת חפצה, שבועה על המזוזה, יד על התפילין, יד על ספר תורה, זה היה ספר תורה של אברהם אבינו, זה היה מזוזה, הוא המית את עצמו עליה בגיל 90, אבל יעקב עשו לו ברית מילה באיזה גיל? 8 ימים, יצחק גם, זה לא סתם נקרא ליל ברית יצחק, הוא הראשון שנימו ל8 ימים, אז מה קרה שיצחק אמר סימנה ידך תחת יריחי? מלא אברהם במסירות נפש בא לו המצווה הזאת, אבל יצחק, אבל יעקב, גם במסירות נפש, גם יעקב מיוחד לברית. למה? כי יעקב עד גיל 84 לא ראה טיפה אחת לבטלה. ראובן, בחוריית הכוחי וראשית עוני, שמר בקנאות על הברית מילה שלו, מה שדיברנו בשבוע שעבר באריכות. אז מכאן אמר לו, אל נא תקברני במצרים, תעלה אותי למעלה. הביא שמה ג' טעמים למה הוא לא רוצה להיקבר במצרים. למה חנתו אותו? אולי אם היו לוקחים את יעקב ממצרים, מאלכסנדריה של מצרים, מארץ גושן, מרעמסס, עד לחברון, קריית ארבע היא חברון, כמה זמן זה היה לוקח? שבועיים אולי, אולי 3, אני לא יודע כמה מהירות של סוסים, אני לא מבין באיזה כוח סוס, אבל היה לוקח כמה זמן? כמה זמן? בלי אמצעי קירור, בלי אני יודע מה, בלי מקררים, הגופה תסריח, ועוד בחום הזה, ועוד בחום של מצרים, בטח הגופה תסריח. לכן כנראה יוסף הבין שאין מנוס וצריך לחנות אותו. ולכן חנתו את יעקב אבינו. אז זה הטעם למה יוסף חנת את יעקב. לכאורה הוא היה צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא שצדיק נשגב כמו יעקב אבינו, שהוא רגל שלישית של המרכבה, ודאי לא יסריח. מה שחזל אומרים, וזה לכאורה הייתם צריכים להקשות עליי, אבל אתם מנוויתנים אז אתם לא מקשיב. בקוף נון ב' מסכת שבת רקב עצמות קנאה, חז"ל אומרים כל מי שהוא קנאי מרכיב בקבר, כמה שמלן שזה לא טוב להרכיב בקבר, מה אמרת לי זה טוב להרכיב בקבר? יעני מי שלא מקנא בחבר שלו ושמח במה שיש לו לא מרכיב, אבל מה זה טוב? אמרת עדיף להרכיב, מה אתה אומר לא מרכיב? עדיף להרכיב אמרת, הבנתם את הקושייה? ורבנו הרי מחלק שיש צדיקים קדושים שלא ירכיבו ויכנסו ישר לגן עדן. דוגמת מי? דוגמת מי? פי ג' במציאה עם רבי אליעזר, הבן של רבי שמעון בר יוחאי, שהיה 18 או 22 שנה בעליית הגג. וואי, ולא נכנס לגן עדן? נכנס לגן עדן. אז איך זה יכול להיות? הוא לא הרכיב? צדיקים כמותם הם לא בכלל הכלל הזה. יש צדיקים מסומנים שלא צריכים להיכנס לגן עדן, אפילו אם הגוף נמצא פה הוא יכול להיכנס לגן עדן. הוא לא צריך שהגוף שלו ירכיב כאן כדי ללבוש את החלוקה דרבנן, עוד בחיים חיותו יכול ללבוש את החלוקה דרבנן, כמו שראינו על רבי יהודה הנשיא שהיה בא במסכת כתובות בדף קוף ג' וקוף ד' כל ערב שבת לקדש לאשתו, אבל הוא מת, במתים חופשי, דף למד מסכת שבת, יש צדיקים שהם למעלה מזה. אז מלא יעקב אבינו חנת אותו יוסף, למה? שלא ירכיב. למה חנתו את יוסף? למה חנתו אותו אבל? הוא ידע את הגזרה והעליתם את עצמותיי איתכם מזה, הוא ידע שהוא יעצמות, הוא ידע, הוא הבין על עצמו שהוא ירכיב, הוא הבין על עצמו שהוא ירכיב, אז אמר אם כבר ירכיב, אבל זה לכאורה פלא עצום. מה הוא ידע שהוא ירכיב? מה שהוא אמר והעליתם את עצמותיי זה היה מלשון ענווה, ברור שזה יוסף הצדיק, זה לא אדם, הגמרא אומרת, ראוי יוסף יותר מכל אחד, דף ט' במסכת מסותא. אז באמת זו שאלה, מה גרם ליוסף הצדיק שיחנתו אותו? על כל פנים, אחרי שגמרו את הכל, היו שמה במצרים 110 שנה וישם אותו בארון במצרים. אומרת הגמרא, שמו אותו בארון ושיקרו אותו בתוך הנילוס. דף י"ד, מסכת סוטה. שם הגמרא אומרת, שיקרו אותו בתוך הנילוס כדי שיתברכו מימיו. אתם צריכים להבין שהוא היה דמות לאומנית. מלך של אלכסנדריה, מלך של רעמסס, מלך של כל מצרים 80 שנה. אתה לא מדבר פה על איזה מישהו שמלך עשה איזה רעש, צפצף, עשה גזרות 50 מיליון לערבים ועוד 12 לחתולים ועזב את התפקיד במהרה בימינו. אתה לא מדבר על זה. אתה מדבר
מדבר על 80 שנה בשלטון, סלש נתניהו. אתה רואה מישהו שהוא כאן? הוא לא הגיע עדיין ליוסף, להבדיל אלף אלפי הבדלות. פעם בברית מילה של הבן שלי, אז זה היה בברוקלין, הבן המכור. אז עשיתי לו ברית מילה בנץ. אז מישהו בא, שאל אותי, איך קראת לו? הוא בא באיחור. אמרתי לו, קראתי לו בנימין. אז הוא אומר, על שם בנימין זאב הרצל? אמרתי לו, טוב שלא אמרת על שם בנימין נתניהו. מה זה, לאן הגעת? אתה חצי חילוני כזה שהזדמן לשם באזור, על שם בנימין זאב הרצל. תבינו איפה הראש שלהם הולך מסכנים. פעם היו קוראים לכולם הרצל, כשהרצל היה פה בזה הציונים, כולם, אפילו ציונים, היו קוראים לילדים שלהם הרצל הרצל. היום אפילו עיר קראו על שמו, הרצליה. ולמה לא עשו כזה תררם על משה מונטיפיורי שהיה צדיק וקדוש, כמו שכותב עליו יביע עומר חלק זין, סימן למתת, ביורי דעה, שהקים 7 שכונות בירושלים מכספו. את האבנים קריית משה, מזכרת משה, ימין משה, כל השכונות של משה בירושלים, הוא בנה אותם מכספו חינם, אמר ליהודים בואו תגור ומלימופת. ואחר כך ראה בעיניו המעשה שבא לכותל וראה את הישמעאלים זורקים אבנים על היהודים, הגביה את כל הכותל המערבי, כל האבנים הקטנות מיסודו של משה מונטיפיורי. ואחר כך הלך לקבר של רחל וראה בעיניו המעשה שהישמעאלים קוברים את המתים שלהם קרוב לרחל, ועשה מבנה על הקבר שלה, וכתוב שם עד היום, יש את השלט המקורי, זה השלט המקורי, לא ולאשתו יהודית, עשה את אותו העתק בלונדון. אמרו לי, כשהייתי שם, אם אני רוצה ללכת לקבר שלו, כשהייתי בלונדון נתתי שם דרשות, אמרתי להם, כמה זמן זה מפה? אמרו לי, 40 דקות נסיעה. אמרתי להם, 40 דקות, אז בוא נעזוב. יש לי כבר 40 דקות, אני כבר אשאר פה ילמד, וכשאני אגיע למקומות אחרים יותר קרובים נלך, קברות צדיקים, צריך לעשות ומחשב שכר מצווה כנגד הפסדה, דף עין חטא עמוד ב' בבא בתרא. אבל על כל פנים יש את אותו מבנה, אמרו לי, גם כן בלונדון. למה לא עשו ממנו תררם ומהרצל עשו תררם? אז יש דברים בגו, אה? הבנתי, יפה משה. מה קשקשת? לא הבנתי. לא הבנתי. כן. משה ענבים? לא יודע אם לבכות או לבכות, משה, אני אומר לך את האמת. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. משה, בוא תשמע מה קרה השבוע. הלכתי מוצאי שבת לשיעור בעץ חיים. אז עברתי דרך מחנה יהודה. סיפור אמיתי, הנה פה ספר תורה, ארון קודש לא משקר. אני עובר, מה אני רואה? היה שם איזה פלאפל אחד בדץ, כן? פתח את הבסטה שלו, ועובד אצלו איזה ישמעאלי. אז עובד אצל ישמעאלי, לקח, חתך חצילים. חצילים, חתך אותם בשביל לשים אותם בתיגון. כל החצילים נפלו לו על הרצפה. חלק על הרצפה של הרחוב, חלק על הרצפה, והכל היה גשם, הכל, אני אגיד לך. בעיניים שלי, אני עומד לידו, אני אומר, המעניין מה הוא הולך לעשות, מעניין מה הוא הולך לעשות. הרים את החצילים ישר לטיגון, מהרצפה לטיגון. אמרתי לו, תגיד לי, אתה רציני, מה אתה עושה? הוא אומר, יאללה, חיידקים מתים בטיגון. אתה מבין? אחרי זה אתם אוכלים את זה בחוץ. חיידקים מתים בטיגון. מה היה היום שעקפת אותי פתור בסופר? נגלה להם? זה בדיוק הפוך מהגמרא בנדרים סמך ב', שיש תלמיד חכם, כן, צריך לתת לו להיות ראשון. היום אני עומד בסופר, פתאום מישהו נדחף, אומר אני לפניך, פתאום אני רואה את משה. פה בשוק הבוחרים. אתה רואה מה זה? על כל פנים, אתה רואה פה שהם גם נדחף, גם מפריע, גם... מה נעשה? בכל מקרה, אתה רואה מכאן שהם חיו במצרים הרבה שנים. יוסף בעצמו היה 80 שנה במצרים, וכל אחיו באו כמה אחרי יוסף? כי זה שנתיים רעב בקרב הארץ, בעוד 5 שנים שאין דייש וחציר. אז כולם היו סביבות 80 שנה. אז כשאתה פותח לי את פרשת שמות ואלה שמות בני ישראל, זה מינימום לפחות אחרי 80 שנה. אנחנו מדברים פה שאוטוטו הקדוש ברוך הולך לדבר איתם, וראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם, ונגזר עליהם 210 שנה בגלות מצרים, אז ודאי המון זמן הם כבר היו במצרים. אז מה זה אלה שמות בני ישראל הבאים? מה זה באים? מי זה באים? שבאו, אתה מספר לי מה שהיה, הם כבר היו במצרים מאות שנים, כבר 200 שנה היו במצרים. אתה בא, אומר לי, הבאים, כאילו עכשיו הם באים?
אלא מה התירוץ? התירוץ שתמיד הם ראו את עצמם זמניים, ערעים. הם לא ראו את עצמם, בוא נשב פה, איזה יופי, נשב, נעשה כאן, נתיישב. כמו שהיה בברוקלין, הייתי שם בניו יורק, ראה אותי איזה אחד, הוא אומר לי, אתה יכול לבוא, נראה לי סיפרתי לכם את זה, אני לא זוכר. אתה יכול לבוא לעשות לי חנוכת בית, אני אוהב לראות אותך ביוטיוב שאתה זה, אתה יכול לעשות לי חנוכת בית? אמרתי לו, אני מוכן, אין בעיה, לפני מנחה, אני אבוא, נעשה חנוכת בית. באתי אליו, מה אני אגיד לכם איזה בית שמה ישראל? לא ראיתם דבר כזה בחיים שלכם. שבע קומות מתחת, זה ברוקלין של מטה. הראה לי מקווה, ולקח אותי, ועוד חדר, וחדר לפנים מחדר, וטרקלין, ואתה עולה ויורד, ומה זה, אתה לא מאמין מה הולך שם, ונברשות, משלה מה שהיה שם, אתה לא מאמין, לא מאמין. מכניס אותי, כל הבית שלי זה לא החדר שינה שלו. מה זה, אתה הולך לאיבוד, איזה בית, מה, ענק. אמרתי לו, תגיד לי, אתה מחכה שהמשיח יבוא לעלות לארץ ישראל? אומר לי, שיבוא. אמרתי לו, אבל אני מאמין בכל יום שיבוא. מה, צריך לחכות? הוא אומר לי, עזוב, עד שיבוא. טוב, ראיתי ככה שהוא מתרגש מהבית שלו יותר מדי, והוא לא מחכה למשיח. היה מחכה למשיח, מה, יבנה כזה בית? אמר לי שטס לאיטליה להביא את הברזים. טס לאיטליה, אמרתי לו, לא חרם, היית נוסע, עושה מקבית בזה, באיטליה, היית הולך לומד תורה, במקום זה, אתה נוסע לי לאיטליה להביא ברזים? עכשיו, איזה ברזים? פרפרים, ברבורים, מקיים מים. מקיים לך מים, אתה לא מאמין לו, ראית כזה דבר. ברזים מזהב. כנף ימנית זה חסדים, מים קרים. כנף שמאלית, דינים, מים רותחים. אתה לא מאמין. אמרתי לו, לא חרם, זה בית כמו שלך, משה, לא? יש לך כאלה ברזים. זהו, אתה תבוא, אתה הכוכב הכי גדול מכל הכוכבים, אתה. אתה הירח והם הכוכבים. אז עכשיו, בא... שמעתי את זה ככה, ראיתי גם שהוא הביא שם אברכים, כולם, וגם בעלי בתים, העיניים של כולם נפתחו, איזה בית, איזה בית, איזה בית, איזה בית. אמרתי, אם לא ימות מזה, ימות מעין הרע של האנשים שעשו לו עין הרע. באתי אליו, אמר לי, עכשיו הרב יגיד כמה מילים. אמרתי לו, תשמעו, עוד כמה שנים יגורו פה קושים. ההוא, תתמן, סורי כזה, חלבי. יש קצוי, יחד הקושים, קושים. לא? לא קושים עד. אמרתי, לא יגורו פה קושים. למה, מה זה, אתה אדם לוקח את זה איתו? הוא מת, באים, מוכרים את הבית, הילדים מחלקים את השלל, ישכחו מזה. אדם מחזיק את הבית שלו כאילו זה שלו. כלום לא שלך. שלך זה תורה, מעשים טובים, מצוות, רק זה שלך. דף ג' עמוד ב', סוטה ה' עמוד א' עבודה זרה, הלך לפניך צדקיך. מה שאספת, תורה, מצוות, מעשים טובים, מסירות נפש, עבודת השם, זה שלך לא לוקחים. אבל גשמיות, כלום לא יהיה, זה הכל נשאר פה בעולם הזה, יגורו פה קושים. טוב, ההוא לא היה נעים לו ככה, הרגשתי עליו, אבל הקהל צחק, היו מבסוטים, כולם, הרב גזר, יגורו קושים, זהו זה, יגורו קושים, זהו קושי סמבו, הולך לבוא. סמכו, וההוא קצת היה, טוב, אמר לי, יאללה, טוב הרב, מנחה ערבית, יאללה, מנחה ערבית. נראה לי הוא הקדים את זה קצת, אבל הלכנו למנחה ערבית, פתאום עובר איזה אחד, עושה לו אהלן. אז הוא עושה לו אהלן. אומר לי, הרב, אתה רואה את זה? אתה רואה את זה? אמרתי לו, נו. הוא אומר, זה, אתה יודע איזה מיליונר הוא? אתה יודע איזה בית יש לו? אני כל פעם רואה אותו, אומר, למה השם לא בירך אותי, מה בירך אותו? אמרתי לו, חוויל. עם בית שבע מפלסים, אתה בא, אתה מסתכל על אחרים, תראו שיום חזל אומרים, יש לו שתיים רוצה ארבע, ארבע רוצה שמונה, אין אדם נפטר וחצי תאוותו בידו. אחר כך חזרתי לארץ ישראל כי היא בית חיינו, אחרי שנתיים חזרתי לברוקלין, לאותו מקום, אותו בית כנסת שערי ציון, ראיתי שם את הבן אדם הזה, שעשיתי לו את החנוכת בית, הוא אומר לי, הרב, צדקת, מכרתי את הבית לקושים. אמרתי לו, ואיפה קנית? הוא אומר פה בפלטבוש, אמרתי לו, מתי קנית? הוא אומר, שבוע שעבר, אמרתי לו, אז אני בא לעשות לך חנוכת בית. הוא אומר לי, לא רב, לא, לא, לא. שתגע לגמרי, חרפה לגמרי. זה בדיוק הפוך ממה שהיה עם בני ישראל במצרים. ואלה בני ישראל הבאים, הם כל הזמן ראו את עצמם כאילו הם אוטוטו עוזבים, הם על פקלאות, הם הרעים שמה. לא בנו שמה וילות באלכסנדריה על הנילוס.
לא בנו שמה, אבל הם היו שמה כבר 210 שנה, ומי יודע עוד כמה. אבל כשהם היו ידם על העליונה, עוד לפני שהם היו עבדים, שהעביד אותם פרעו בפרח, אלא היו שמה ב-210 שנה, עוד לפני זה. לא בנו, לא בנו וילות, לא התערבבו עם לא שינינו, שמם לשונם לבושם, ראשי תיבות שלל, שמם לבושם לשונם, שלל לא יחסר, כיוון שהם היו מצוינים שמה במצרים, השם גאל אותם. אז זה אסור לבן אדם אף פעם לראות את עצמו כאילו הוא כאן בעולם הזה בקבע. קבע, עולם הבא, אתם עלו לשלום אל אביכם. שמה זה קבע, העולם הזה פרוסדור, העולם הבא טרקלין, העולם הזה ים, העולם הבא יבשה. כמה חזל גינו את העולם הזה, תפתחו ג' עמוד א' עבודה זרה. כמה גינו את העולם הזה שהוא בסך הכל מעבר, ואם אדם יעשה פה כבר, אז אוי ואבוי מה יחכה לו שמה. אז זה מה שאמר הבאים, זה היה דווקא למה אמר הבאים. מרכבות תרגמן חלק ד', סימן כף א', נשאלתי שמה, האם יהודי מותר לו שיהיה לו שם של גוי? מותר ליהודי לשאת שם של גוי? שמה נשאלתי על ידי גוי שהתגייר ורצה להישאר עם השם שלו בגיותו. האם מותר? קראו לו פטריק. מותר לפטריק להישאר בפטריק? הבאתי תוספות, שתוספות כותבים בשם רבנו פיטר. פלא עצום. רבנו פיטר. זה נשמע קצת נוצרי, השם הזה פיטר. וגם במערה מרוטנבורג ראיתי שהוא מביא רבנו פטרוס. זה בכלל נשמע יווני, מתייוון. אבל גם אנטיגונוס וגם אונקלוס זה נשמע שמות מתייוונים, לא? כל הסמך בפנים, כל הסמך האחרונים, כל מה שמסתיים בסמך. שם פלפלתי בעריכות, יש הרבה פעמים בארצות הברית שהם לא רוצים שיכירו אותם בתור יהודים. גם בצרפת יש אנטישמיות מקיר לקיר, מפחדים. עכשיו, מה הצרפתים עם מח שימם וזכר זכרם, זרע המלאק, מח שימם, כל הגויים האלה הצרפתים? כשהוא בא, היהודים מפחדים ללכת שם עם כיפות. זה יותר גרוע עוד מארצות הברית. ארצות הברית האנטישמיות לא כזאת חזקה. בצרפת, משם התחילה השואה. שם התחיל הכל. עכשיו, בצרפת, מה הם עושים, הצרפתים הרשעים, הגויים? מה הם עושים? היהודים מפחדים. אז הם הולכים בלי כיפה. עם קסקט או כובע, או כובע נייקי, או אני יודע מה, אדידס, הולכים עם כובע כזה. והגוי שרוצה להראות להם שהוא יודע שהם יהודים, מה הוא אומר להם? ביום שני, יום ראשון, בשבוע, הוא רואה אותם, אומר להם, שבת שלום. יעני ידע, תפס אותם. זה גם כמה צרפתיות שאלו, האם הן יכולות ללכת עם פאות? הרי פאות אמרנו, זה פריצות, זה יוצאת בלי כתובה, זה חמור, זה פאות שחזל אומרים, זה יוצאת רק לחצר. מי דיבר איתה שתצא לרשות ערבים? וגם איזה פאות דיברו? קש! אתה יודע מה זה קש? היו לוקחים מטטה, לוקחים את כל הקש, מחברים אותו עם זה, זה היה מטטה. אתם זוכרים את המטטה המשולש הזה שהיינו ילדים קטנים? זה היה מטטה קש. כאלה שערות הייתה שמה. מי יסתכל עליה עם כאלה שערות? זה שערות קש. אבל היום יש פאות מסולסלות, פאות, או יוסי, מה שהתעוררת. פאות, כל מיני סוגים, מינים ממינים שונים יבואו שמה. עכשיו צרפתיות שאלו, אם הם ישימו כיסוי ראש, ידעו ישר שהיא יהודייה, והיא חשופה לאנטישמיות. ועכשיו היא רוצה לשים פאה, שזה ניכר פחות שהיא יהודייה. נכון שמתלבשת בצניעות, אבל יש גם גויות שמתלבשות בצניעות. גם אין הישמעאליות, לא מתלבשות אחר כך בצניעות. שיבואו לגאולה מצרפת? למה? כי שם מתערבבים, כולם שם עם פאות, שם מותר. אז זה באמת שאלה יפה מאוד. הרב עובדיה מתיר לגרושה שצריכה למצוא שידוך, והיא גרושה, אז היא אסור לה עדיין לגלות את הראש שלה, כי יש את איש, נכון שהיא כבר בעלה נפטר, אבל היא צריכה לחסות, והיא לא נראית אטרקטיבית כל כך עם כיסוי ראש. נגיד את האמת, יש הרבה כאלה שסוברים שפאה יותר יפה מכובע. נכון שכובע זה חשוב, זה צניעות, תזכה לילדים צדיקים כמו קמחית, ממזיין, מסכת יומה וקוף חפאי זוהר נסו, ודיברו על זה בעריכות. אבל היא נראית יותר אטרקטיבית ומושכת עין עם פאה. האם מותר לגרושה או אלמנה שרוצה למצוא אישה, בחור, בעל, האם מותר לה ללכת באופן זמני עם פאה לצורך השידוכים שלה? והרב התיר את זה.
ולמה התיר? כיוון שזה לצורך, יש כאן לצורך. שתתחתן, תיקח את הפאה ותעיף אותה. אבל בינתיים, כל עוד היא רוצה בשביל ללכת, רק בשביל הפגישות, תשים את הפאה כדי שהיא תראה יותר אטרקטיבית. לא משנה שמחכה הפתעה לבחור אחרי שראה את השיער הקש האמיתי שלה. אבל ככה זה נראה. מה, אתה הולך, אתה הולך בגאולה, אתה רואה בחורה צעירה עם שיער שופע, שיער כעדר העדים הגולשים מהר גלעד, ואתה אתה מסתובב, אתה רואה זקנה בת 90. אתה רואה ככה פנים מקומטות, אבל השיער שלה של בת 20. איך זה אין זה? ככה זה. חזל אומרים בדף י' במסכת הערכים, אפילו זקנה שומעת מוזיקה, מתנענת והולכת לרקוד. ככה חזל אומרים. לכן יש, כל אחד רוצה לראות צעיר, אף אחד לא רוצה לראות חטיאר סבא ג'פטו. אז זה כל שכן נשים שאין נשים אלא ליופי, תענית דף למד, למד א', אז זה הטעם, אבל צריך כל דבר לעשות שאלת רב. ותיר את בת פרעה לרחוץ על היאור. אחר כך, מה כתוב שם? נדלג לכם את זה ככה. ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתיהו. בונה, באיזה שפה היא הייתה מדברת? איזה שפה היא הייתה מדברת? ערבייה עדה. חז"ל אומרים במסכת מגילה בדף י' ג' שהתגררה. למה? ירדה לרחוץ מגילולי בית אביה. אבל עד היום, מה הייתה? ערפייה. ערפייה. זה היה. אולי השם של המקורי היה נסרין. ערפייה, או פטמה, אני יודע מה. מסרית ערפייה, אבל ערפייה, ערפייה. לסיידתי או לסיידתי. אז עכשיו אני שואל אתכם, איך ערבייה יודעת משה כי מן המים משיתיהו? איך? ערבייה, מים משיתיהו? קושייה, פרעה באיזה שפה היה מדבר? פרעה הרשע, באיזה שפה היה מדבר? בעברית? בלעם ובלק, באיזה שפה היו מדברים? עיראקית? מה, אתה מתגרה בי עכשיו, אה? יופי, תמשיך ככה, משה, נראה מה יהיה איתך, השובבים הזה. נראה, חכה, עוד לא עשינו לך תיקון. ותאמר, למה היא קיטני? מי אמרה את זה? האתון. באיזה שפה האתון דיברה? פעם רבי שאול הראה לי איזה חוברת, בדיוק קראו, איזה אלון, כתבו באיזה שפה הנחש דיבר. הנחש שדיבר עם חבל. מה הוא היה מדבר, עברית? פרסית. אז זהו, נחש יודע רק שפה אחת. אבל זה שאלה. אם היא ערבייה, והיא עד היום דיברה ערפית, אז מאיפה היא יודעת משה מן המים משיתיהו? אז רבנו יוסף חיים נרגש בזה וכותב שמו בערבית עתיקה זה מים. אז משה בערבית סידר שמה, אני לא יודע בדיוק מה שהוא עשה, סידר שמה שמשה גם בערבית זה משיכה מהמים. ולכן היא התכוונה בערבית ויצא השם שלו בעברית משה. ככה מבאר רבנו יוסף חיים. אני אומר, למה צריך להגיע לסברות כל כך רחוקות? מהשמיים שמו לה בפה. מה כתוב שמה? מה כתוב שמה על ישמעאל? כתוב וקרא את שמו ישמעאל. המלאך, המלאך עליהם הדרך, רואה את אגר, מלאך אגר. מה היא אומרת? מפני שרי גברתי אנוכי בורחת. ויאמר למלאך השם, ויאמר למלאך השם, על כל האמירה בא למלאך. האומר לו, הנך ארה, וילדת בן, וקרא את שמו ישמעאל. תראו כשנולד ישמעאל, אבל איך הוא ידע על השם הזה? אמרו את זה לאגר. אז מה תגיד, בלילה כשהם שתו קפה, פתאום ישמעאל בעט, כשהוא היה בבטן, אמר לאגר, מה את רוצה, איך תקראי לו? אמרה לו, בואו נקרא לו ישמעאל, ככה אמר לך, וככה התורה כתבה, זה לא הגיוני. אז מי, מאיפה אברהם ידע שצריך לקרוא לילד ישמעאל? מהשמיים אמרו לו, השכינה דיברה איתו, כמו שכותב רבנו הארי בשער הגלגולים, כשאדם קורא שם לבן שלו זה לא כאשר יעלה המזלג, אלא שמו של האדם זה חיים חיותו, מהשמיים שמים לו בפה, איך יקראו לבן שלו? אז אם זה ככה, מהשמיים שמו לו בפה ישמעאל, אז גם כאן אני אומר, מהשמיים שמו לו בפה משה, וגם את הטעם, כי נמיים משיתיהו, גם זה שמו לו בשמיים, ולא צריך להגיע לכאורה לסברה הזאת, שמדובר כאן על אני יודע מה, מים בערבית, מו, וכל הסוגיה הזאת.
אז זה מה ששאל מרן החידה, למה אין תנאים ואמוראים בשם משה, ואני תמתי על זה, כי יש משה בן עצרי, שזה פעמיים בשס מובה, וככה כתוב בגמרא, משה בן בר עצרי, אז אתה רואה שכן היה כזה, אבל חזל מעצם זה שלא קראו לו רבי משה בר עצרי, צריך לומר שזה היה איזה עם הארץ, או איזה אדם פשוט בזמן הגמרא, אבל לא רבי, ומרן החידה תמה למה אין רבי בגמרא, רבי שקוראים אותו משה, אבל יהושע אפילו, יהושע כן מצינו כמו רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן כורחה, מה שכן, הם היו מכנים אחד את השני, משה שפירקה אמרת. זאת אומרת, כשהיה מישהו שהוא היה מדבר טוב לעניין, היו אומרים לו, משה שפירקה אמרת. שפירקה אמרת. אז זהו, זה אולי יומרני מדי, אולי לא רצו להגיד משה זה מישהו צדיק, אנחנו לא עד כדי כך רוצים לחשוב שאנחנו מסוגלים להגיע למדרגה שלו, רוממו אותו. אחר כך עם ירידת הדורות, כל אחד, כל משה חושב שהוא משה. בקיצור, אז זה העניין. אחר כך אמר, וזה אני רוצה לסיים, חידוש אחרון חבל, יש כל כך הרבה חידושים יפים, כל כך מתוקים יש על הפרשה הזו, אבל אל תדאגו, כל יש בספר על התורה, בחוץ מחכה לכם הספר על התורה, מרכבות ארגמן, שלושה כרכים מתוקים, עם סוכריות וצ'וקולד ומרמלד ומעמול ומערות ורחת חלקום וטורטית, הכל בהשגחת הבדץ. נמצא שם מתוקים על פרשיות השבוע וגם שוטים בהלכה, מי שירצה יוכל להשיג אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל וחרבה להם תורה ומצוות, שאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.